נחמד, לא? אנחנו ממשיכים. סיימנו עם קטע הפתיחה, ולדעתי המשך השיעור יהיה קצת יותר מהיר. יכול להיות שיהיה קצת יותר מסובך, לפחות למי שלא כל כך מתורגל בנגינת ליווי חופשית של יד ימין, אבל הנה עומד בפניכם איזשהו אתגר, לא פשוט, לפחות לחלקכם. וזה כיף. אז בואו נעבור שנייה, כרגע מופיע על המסך רצף האקורדים של הבית. הרי סיימנו בקטע של ה-A, האקורד הזה. ואז מתחיל הבית. אז רצף האקורדים הזה כרגע מופיע על המסך, בואו נעבור עליו שנייה, נראה שהכל בסדר. אז יש לנו כאן CMDS, לאחר מכן DM, סטנדרטי, שום דבר מיוחד. ואז יש לנו אקורד A. את האקורד A תנגנו בבסיס הצוואר, כי אקורד פתוח, אבל אל תנגנו אותו עם שלושת האצבעות, 2, 3 ו-4, בצורה הזו, אלא עם גשר באמצעות האצבע הראשונה, תמרחו אותה על מיתרים 4, 3 ו-2, בשריג השני, 4, 3, 2, מיתר 1, חסום, לא חסום, מזמזם, לא מזמזם, זה לא רלוונטי, אנחנו לא נגיע לשם. אקורד A. כמובן שהבאס הוא מיתר חמישי פתוח. אז, BM, סליחה, CMDS, BM, A, CMDS, BM, A, ואז שוב פעם BM, מופיע על המסך, לאחר מכן CMDS. האקורד הבא, FMDS, סטנדרטי, פשוט. לאחר ה-FMDS יש לנו B7, עכשיו את ה-B7 אתם יכולים לנגן כאקורד פתוח, נחמד. נראה לי שאנחנו נעדיף בקטע הזה של השיר את ה-B7 הפתוח, או לחלופין מי שרוצה מה-FMDS לעבור ל-B7 כאקורד ברי, מוזמן, שריג שני גשר מלא ומיתרים 4 ו-2 באמצעות אצבעות 3 ו-4, חבר'ה, B7. ברי, אין מה לפרט. ולאחר מכן, נתראה את שלוש האקורדים לקראת הקטע הבא. אקורד A, נה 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 נה, אקורד D ו-G. בסדר? שימו לב סך הכל הקטע כפי שמופיע כאן מוסף. טה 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 טה. אז אלו הם סך הכל אקורדים, אבל בואו נדאג שהם יהיו קצת יותר מעניינים. אז נתחיל קודם כל עם תפקיד יד ימין, ואחרי זה כל מיני טריקים ושטיקים שעשיתי כאן עם יד שמאל. אז קודם כל בואו נהיה מאופסים על תפקידה של יד ימין. הליווי מאוד מאוד פשוט, כמו זה. תרגישו את זה יחד איתי. אז דאון, אפ, דאון, אפ, דאון, כמובן קצת רגש, טה, טה, טה. ולא, זה מכונה, וקצת רגש. אז זה דבר ראשון. כמובן שאתם צריכים מבחינת הליווי של יד ימין, להתייחס לבאס של הקורד, זאת אומרת שאם אנחנו ב-CMDS, BM, A, אז הבאס הוא המיתר החמישי. אז תשתדלו עם ליווי יד ימין שלכם לא לפגוע במיתר השישי. מיתר חמישי. עכשיו שימו לב מה קורה אם אני אפגע במיתר השישי.
ממש לא מוצלח. אז ביתה 5 כלפי מטה. דבר נוסף לגבי יד שמאל, על הדרך, כל מיני טיפים כאן שאפשרו לכם לנגן את השיר הזה כמו שצריך. את האקורדים של CMDS ו-BM, אל תנגנו עם האצבע הראשונה ברי על כל ששת המיתרים, רק מהמיתר החמישי כלפי מטה, ועל הדרך שתי ציפורים במכה, תשתדלו שהקרית של האצבע הראשונה תיגע במיתר השישי, ככה הוא נשמע, ותחסום אותו. זאת אומרת שגם אם יד ימין שלכם תלווה את בס מיתר השישי, עדיין הוא יפיק צליל חסום. אני בכוונה עכשיו מלווה על כל ששת המיתרים. לא תרגישו בזה. אם הקרית לא הייתה נוגעת במיתר השישי, זה נשמע ככה. אז עדיף ככה. אז טריק נחמד, ראינו את זה כבר בשיעורים קודמים שלי. אז זה יד ימין. אז עכשיו בואו נעבור לכל מיני אלמנטים נחמדים שיש לנו עם יד שמאל. אז יש לנו את ה-CMDS, שום דבר מיוחד. יש לנו את ה-BM, ואז יש לנו את האקורד A. ולמה עשינו את האקורד A כמריחה של האצבע הראשונה, ולא כאקורד A סטנדרט עם אצבעות 2-3? מאוד פשוט, כדי לאפשר לנו לתת כאן איזשהו תפקידון קטן ונחמד עם אצבעות 3-4. שימו לב, שימו לב. 4. עשיתי כאן. אז קודם כל אתם רשאים, תלוי במבנה כף היד שלכם ואורך האצבעות, אתם רשאים את הטריק הזה שאני עומד להראות עכשיו לעשות או עם האצבע הרביעית כפי שאני מעדיף, או עם האצבע השלישית, עוד פעם, תלוי באצבעות שלכם. אז בואו נמשיך כרגע עם האצבע הרביעית. אז יש לי את האקורד A מרוח עם האצבע הראשונה, מיתר ראשון לא מעניין אותנו, וכל מה שאני עושה זה מכניס את האצבע הרביעית על המיתר השלישי בסריג הרביעי, מקבל את הצליל הזה, ומכניס את האצבע הרביעית, אוקיי? על המיתר הרביעי, בסריג הרביעי. עושה את הטריק הזה. סליחה. יש לי סטייה כאן של מיתר. תתעלמו מהמיתר השלישי. שטויות, אני גם לא עורך את זה ואני משאיר את זה. תתעלמו מהמיתר השלישי, אנחנו מדברים על המיתר הרביעי בסריג הרביעי, והמיתר החמישי בסריג הרביעי. זה האפקט שאנחנו רוצים לקבל. עכשיו כמובן שאנחנו מלווים, אז שימו לב מאוד מאוד לאט איך זה נשמע. ליד ימין שלי, ממשיכה, down, up, down, up, down, up, מתעלמת מזה שיש כאן איזה שהם משחקים עם יד שמאל. הצטרפו אליי. אז זה דבר ראשון. דבר נוסף שאפשר לעשות כאן, זה טיפה הרמות של האצבע הראשונה, כדי לתת קצת טאץ', כדי שהצלילים יהיו... שאלה פחות סוסטיין, שיהיו פחות ארוכים, נשמע לדעתי יותר טוב, שימו לב, לעומת הקטע הזה. קצת חסימות. לעומת. גם נחמד. אז ברצף זה נשמע ככה, לאט. טה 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 טה. אז יש לנו את הקטע הזה. עכשיו שימו לב, מבחינת המקצב, שמדי פעם אני עושה כניסות מוקדמות. יכולתם להרגיש את זה כאן, כשעשיתי... ולא... ככה.
לעומת בסדר? שימו לב על ה-B7, מה היה לנו כאן? אם בהנחה שעשיתם B7 פתוח, אז תבצעו משחק בס עם האצבע השנייה, מיתר חמישי שריק שני, ותעבירו אותה למיתר השישי שריק שני. ואז בסוף אקורד A, רגע לאקורד A. אז בואו תרגישו יחד איתי, אני מנגן את זה לאט, אני מאמין שתחושו את הפיל שאני מנסה להעביר כאן בנגינה שלי, ופשוט, לא יודע אם לקרוא לזה מילה גסה, אבל תנסו לחכות אותי, לפחות להרגיש איך אני עושה את זה. קדימה, תצטרפו אליי.